יש לי מין מחלת אור מוזרה. העניין הוא שגם לאלון היה את זה כשהוא היה בבית חולים. רציתי לבדוק אם יש איזה משהו בהיסטוריה המשותפת שלנו ביחד. אם יש קשר בין התסמינים שלכם ולניסוי שעברתם בצבא, בטוחים שאתם רוצים ללכת לשם? זה צה"ל. זה האשמה חמורה, אחי. מה, יש לך משהו בתוך הגוף? טוב, אז מה... תכלס, מה עושים? בוא נלך לתקשורת, בוא נפוצץ את הכול. שייץ, מה הסרט שלך כבר? מה אתם חושבים, אתם תעשו בלאגן ואנשים יבואו אליך בשתיקה? מלאו רמה, הם התחילו להם עלינו ממש. מי זה הם? שהם צריכים ללכת למשטרה. מה נגיד להם, מיכלי? שאנחנו חושבים שזה ניסוי סודי הורג אותנו? אחי, נראה לי עוקבים אחרינו. אני רק רוצה שזה ייגמר. סיפור על חמישה לוחמים. הקיץ הזה. אף אחד לא מחוסן.